שלום לכם, תודה שהצטרפתם אליי. אנחנו נפתור עכשיו שאלה 19 מתוך מבחן מיצב תשע"ד. בואו נקרא יחד את השאלה. אלעד מעוניין לשלוח חבילה. הוא בדק מחירים בשתי חברות משלוחים. 1. חברת איילה גובה תשלום התחלתי ותשלום בעבור משקל החבילה בקילוגרם. 2. חברת הצבי אינה גובה תשלום התחלתי, אך גובה תשלום בעבור משקל החבילה בקילוגרם. הגרפים שלפניכם מתארים את המחירים בשח y, כן, על ציר y, כפונקציה של משקל החבילה בקילוגרם על ציר x. בכל אחת מחברות המשלוחים. א', שואלים אותנו, מהו משקל החבילה בקילוגרם, שבעבורו יהיה המחיר בחברת הצבי שווה למחיר בחברת איילה. אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת ואת הסעיפים הבאים אחריה. אז מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רוצים לדעת את משקל החבילה שבעבורו יהיה מחיר בחברה אחת שווה למחיר בחברה השנייה. יש לנו פה את הגרף, כן? של כל אחת מהן, ואנחנו יודעים שנקודת חיתוך שני הגרפים היא זו שתיתן לנו את הנקודה שבה משקל החבילה המחיר יהיה זהה בשתי החברות. אז בואו נראה, הנקודה היא זו, נקודת המפגש של שני הגרפים, ואנחנו רואים שמשקל החבילה הוא 4 קילוגרם, אז משקל החבילה ארבעה קילוגרם, נכון? והמחיר 60 מחיר, המחיר 60 ש"ח. נכון? יפה. בואו נמשיך הלאה. אותה שאלה, אבל סעיף ב', סמנו את הפונקציה המתארת את המחיר בשח כפונקציה, שימו לב, מחיר כפונקציה של משקל החבילה בקילוגרם. אתם רואים? משקל החבילה בקילוגרם, חברת הצבי. אז אנחנו נלך לחברת הצבי. חברת הצבי. זה הגרף הזה, נכון? ומה אנחנו רואים פה? אנחנו רוצים לראות בחברת הצבי הנקודה שמורכבת מ-y, y שווה למה? ל-15 ו-x שווה ל-1. אנחנו רואים את זה כאן. נכון? y שווה ל-x זה לא חברת הצבי, נכון? אנחנו רואים שלא. y שווה ל-x זה לא חברת הצבי. 1, אין לנו חיבור של 1 ו-1. y שווה ל-3. x כש-x שווה ל-1, y שווה ל-3, זה גם לא נכון. y שווה ל-10x, כש-x שווה ל-1, y שווה ל-10, זה לא יושב על הגרף. מי שיושב על הגרף זה זה. הנה, הפונקציה מתארת את המחיר בשח כפונקציה של משקל החבילה בחברת הצבי זה מספר 4. אתם רואים למה? בסדר? אם אתם לוקחים x שווה ל-1, x שווה ל-1,
איפה הוא פוגע? אחד הזה, איפה הוא פוגע בגרף של חברת הצבי? y שווה ל-15. כאשר x שווה ל-1, y שווה ל-15. נכון? וזה מתאים רק לפה. אז התשובה היא 4. עכשיו, מה יש לנו פה? בואו נמחק את מה שלא צריך. אז ככה, בגימל, כן, אותה שאלה, בגימל אומרים לנו ככה, גם חברת יונה, שימו לב, גובה תשלום התחלתי ותשלום בעבור משקל החבילה בקילוגרם. אלעד בדק מחירים גם בחברת יונה, ומצא שלא משנה מה יהיה משקל החבילה, המחיר שישלם לחברת יונה יהיה גבוה יותר מהמחיר שישלם לכל אחת משתי החברות האחרות. כתבו דוגמה לפונקציה קווית המתארת את המחיר בשח y כפונקציה של משקל החבילה בקילוגרם x בחברת יונה. בסדר? המחיר ההתחלתי, שימו לב. אתם מוזמנים עכשיו לעצור את סליחה, את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. דוגמה לפונקציה, y שווה ל-m, x ועוד b. מה אנחנו יודעים? מחיר התחלתי. גובה מחיר התחלתי, נכון? אז המחיר שישלם יהיה גבוה יותר מהמחיר שישלם לכל אחת משתי החברות האלה. מה זה אומר לנו? התשלום ההתחלתי של 30 שח מקביל לחברת הצבי. נכון? זה מה שאמרנו. חברת איילה. חברת הצבי אינה גובה, זה לא נכון, זה חברת איילה. חברת איילה. כן? זה 20 שח מקביל לחברת איילה. כן, אנחנו רואים את זה כאן, על הגרף. 20 שח. זה המחיר התחלתי. אז אנחנו יודעים שכל פונקציה קווית, כן, בתצורה הזאת, אבל מה שאנחנו צריכים לוודא זה שה-M גדול הוא שווה ל-15, ו-B גדול מ-20. אז למשל, y שווה ל-15x ועוד 30. הנה, אנחנו נותנים דוגמה לפונקציה קווית שמתאר את המחיר של חברת יונה. הנה זה. בסדר? טוב. אתם מוזמנים להיכנס לאתר לשאלות נוספות ולהתראות בשיעור הבא.